בוקר טוב, מורה ורבותיי, השם ישמרכם וחייכם, איזה כיף, השתבח שמו ויתעלם. אמונה בדקה ליום שלו, שענן ורגוע, בניי הצדיק, תקשיב טוב, צדיק שלי. כתוב, אומר את זה הבעל שם טוב, אדוני הצילך על יד ימיניך. רבי יור, היית אתמול בשיעור? מה פירוש, השם צילך על יד ימיניך? אומר הבעל שם טוב, כמו הצל שלך. שמה שאתה עושה, איזה תנועה שאתה עושה, גם הצל עושה, נכון? לא תראה אף פעם בן אדם שעושה ככה והצל עושה ככה. אין כדבר. אתה עושה ככה, הצל יעשה גם ככה. השם, אומר הבעל השם טוב, בורא העולם הוא כמו הצל שלך. השם צילך. כמו שאתה מתנהג עם בורא העולם, ככה הוא מתנהג איתך. אם אתה מתנהג עם בורא העולם בדרך הטבע, אתה מאמין שהכל בדרך צריך להזיע בשביל להביא כסף הביתה, צריך לעבוד קשה בשביל שיהיה לך שלום בית, צריך לעשות סלטות באוויר בשביל להשיג שידוך. אז השם אומר, טוב, תעבוד קשה, כי אתה מאמין שהכל דרך הטבע. אבל ברגע שאתה מתנהג עם בורא עולם בדרך לא טבעית, הוא הולך עם בורא עולם בלי הרבה חשבונות, ואיך, ולמה, ואיך אני ארוויח כסף, ואיך יהיה לי שידוך, ואיך אני אתרפא, ואיך... הוא חושב שהוא צריך לעזור לבורא עולם, איך לעזור לו? אתה אומר לבן אדם, יהיה רצון שיזכה, שישפך עליך כסף גדול, ותזכה ב-50 מיליון שקל. הוא אומר, איך אני אזכה, איך אני אעשה את זה? יש לי רעיון, אני אלך ללוטו. מי שאומר, יש לי רעיון, אני אמלא לוטו, זה אומר שהוא לא מאמין ב-100% בהשם. כי לבורא עולם, הוא לא צריך רעיונות. הוא יודע להמציא רעיונות. הוא יכול להביא לך 50 מיליון בלי לוטו. אם אתה צריך את זה, אם זה טוב לך, הוא יעשה את זה. אדם שפותח בהשם והולך עם בורא עולם עד הסוף, בלי לחשוב פעמיים, בלי לחשבן בראש שלו חשבונות, בלי, לא דרך טבעית, מעל הטבע, הקדוש ברוך הוא ייתן לו מעל הטבע, מידו המלאה, הרחבה, עשירה ופתוחה. פתאום מישהו יבוא אליו, יזרוק לו איזו מעטפה שהוא לא חלם עליה. מישהו יבוא אליו, יגיד, שמע, יש לי בשבילך הפתעה. למה? כי אתה הולך עם בורא עולם מעל הטבע. אדוני הצילך, על יד ימינך. תתנהג לאנשים יפה, מישהו ביזה אותך חס ושלום, מישהו עשה לך משהו רע, מה דרך הטבע? אתה ישר כמו אריה מחזיר לו. כלב, אתה נותן לו מכה, מה הוא עושה? ישר מסובב אחורה, רוצה לטרוף. למה? כי זה הטבע שלו. זה הטבע של בן אדם. מישהו עקף אותך בכביש, תקוף אותו בחזרה. מישהו דיבר עליך לשון הרע, תחזיר לו בחזרה. מישהו כעס עליך, תיחס עליו. אבל אם אתה הולך נגד הטבע, מישהו כעס עליך, אתה שותק, מישהו דיבר עליך לא יפה, אתה לא, ולא עיני חורפי דבר, ולמקללי נפשית ידום, אתה מוכיח לבורא עולם שאתה הולך איתו מעל הטבע. השם ייתן לך מתנות מעל הטבע. כי ככה הקדוש ברוך הוא אומר, מידותיי הם מידה כנגד מה? מידה. איך שאתה הולך איתי, אני מנהיג אותך. יהיה רצון שנזכה להתנהג מעל הטבע. נחת שמחה, הצלחה וברכה, ביטחון אמיתי בהשם, לדעת שהכל זה בורא עולם. וכן יהיה רצון ונאמר אמן.